אז שוב שלום לצופי הנאמנים, ואני שוב נמצאת כאן בקולנוע אורות האהוב שלנו, ועכשיו האור מגיע מכיוון מערב. תראו כמה שזה יפה, המבנה כבר, פנים המבנה כבר יותר נקי מכל הלשלשת ציפורים שהייתה פה. יש רשתות על החלונות האלה כדי למנוע כניסת יונים. נדמה לי שגם למעלה הם סדרו בפתחי עבור למעלה, נדמה לי שהם סגרו אותם עם הרשתות שמצאנו כאן ועם רשתות אחרות כדי לחסום את אלה שאין להם את הרשתות המקוריות. תראו איזה יופי, זו הכניסה, עדיין עם המעקה המקורי. כאן אני עומדת ביציע, זה היציע ללא מושבים אמנם, אבל זה היציע. כאן הפתחים של המסרטה, העדשה של המסרטה והפתח למסריט לראות אם הכל תקין. אני צריכה להעלות את הסרטון, את השיחה שעשיתי עם שמואל ראש, שהיה כאן מסריט. וזהו, והכל אפשר לראות בערוץ היוטיוב שלי, שקוראים לו אקלקטיקום. כל הליווי שלי של קולנוע אורות, מ... 2011 נדמה לי, 10, משהו כזה, אולי לפני, לא זוכרת, ועד עכשיו, כשהחלום מתגשם, זה יהיה מרכז אורות, כבר לא קולנוע, מרכז אורות, והחלום שלי ושל קבוצת אורות שהסכימו לשייך אותי אליהם, לקבל אותי אליהם, זה שהמקום הזה יהיה מרכז לתושבי השכונה, בבוקר לגמלאים, בצהריים לילדי בית ספר שיוכלו להגיע להכין כאן שיעורים בעזרה של גמלאים שיודעים חשבון ופיזיקה וכימיה וכל מה שצריך לילדי בית ספר שצריכים עזרה. בצהריים שיהיו חוגים, והחלום, החלום, החלום הגדול שלי לעשות כאן, אולי באזור הזה, אולם של 100-150 מקומות ולהקרין סרטים, סרטים ערבים מארצות ערב וסרטים הודים וסרטים טורקים וסרטי ילדים, ואולי לעשות חוג לקולנוע לילדים כאן בשכונה, ואולי לכל ילדי באר שבע לעשות פה חוג קולנוע. בקיצור, הרבה מאוד רעיונות יש לנו כאן לקבוצת אורות ולי, ואנחנו כמובן מעדכנים ככל שיש מה לעדכן. אז חברים, קודם כל הצלחנו להציל את הקולנוע, את המבנה, ועכשיו צריך לצקת בו תוכן, ואנחנו קבוצת אורות מקווים להיות גם חלק מה... יציקה הזו, יציקת התוכן הזו. אז להתראות בינתיים ותעקבו אחרינו.